חשוב שבספר כתוב הווה ממושך בינוני בשביל להצליח צריך הופעה חיצונית לא רק היית קצת פחות המורה שלי לא רק היית קצת יותר נערה שלי הייתי מראה לך מי הוא הילד הכי מפותח בכיתה תנ"ך וספרות שיעור התעמלות אני רק מביט בשעון ברבע לעשר אני אהיה הראשון זו לא תחרות גם לא הבגרות גורמים לי לחוש כמו חלום מדוע אנגלית לא לומדים פעמיים ביום לא רק היית קצת פחות המורה שלי לא רק היית קצת יותר נערה שלי סבאים וסבתאות אולי זה לא כל כך נעים אבל אנו מכריזים בזאת שיבולים כבר בני 70 צריך בעצם להודות שכך קרה לעוד כיתות. אשל, דרור וערבה הם היסטוריה כאובה. אבל שיבולים זו כבר שבירה של הכללים. ושיבולים תמיד הייתה בינינו לא סתם עוד כיתה. שאל כל חבר קיבוץ, כיתה טובה בשתי מילים, ישר יגיד, נו, שיבולים. אז איפה נכשלנו? מה קרה? איך נרדמנו בשמירה? עד לא מכבר עדיין צעירים וחטובים, הזמן חלף כערף עין, ואופ, אנחנו בני 70. מה קרה? איפה נכשלנו? איזו מין דייסה בישלנו? צעירים היינו ויפים, בקיץ בשבילי המשק התרוצצנו יחפים, ובשעת הצהריים לבריכה אחת ושתיים, אז היינו מנטרים אל המים הקרירים. בכל יום שלישי בשבע, עם המורה בטיול טבע, למדנו את שמות כל הפרחים, ולא לקטוף אם לא צריכים. ולאחר שנים ספורות, כבר נערים ונערות, מצופפים על הפלטפורמה, כי צריך לפי הנורמה, למלא בלי בעיות שני מכלי אשכוליות. כל זה היה לפני שנים, כשהיינו עוד קטנים. ומה עכשיו? כואב אגב. בברכיים המיניסקוס, בצוואר נפרץ הדיסקוס, בגרון מעין שאלת, או אולי זה סתם נזלת. תאמרו מה שתאמרו, הנאורים חלפו עברו. זו דרכו של העולם, עם תום הקיץ בא הסתיו, גם בנו כמו אצל כולם, הזמן נותן את אותותיו. אולי עכשיו מה שנחוץ הוא פסק זמן מן המרוץ. בקורסה להתרווח, לחשוב על משהו שמח, לנשום עמוק ולהביט אחורה במבט סולח. לשאול את הנכד הקטן איך היה היום בגן, והגננת מה אמרה, ואם כבר יש לו חברה. ומי שעדיין לא זכה מנכדים לסבוע נחת, יכול תמיד להתנחם באיזו יציאה מוצלחת. נשיר אם ככה שיר הלל, נשיר אם ככה שיר הלל לכבוד הבית הכולל שם גורלתנו נקשרו באבותות שלא יתרו גם אם הרחק הרחק נדוד לפריז לונדון או אשדוד תמיד נשוב אל המילים חד חד מחרף הרמשי לא יעצור עד עד הערב שיבולי זהב נצור שיבולים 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 תשלח לנו את זה. כמובן את זה לקרוא לכולם. תשלח את זה. תשלח. שלחו כל מיני שאלות לחידון. מי ששלח שאלות לא לענות. מי ששלח על השאלות שלו או לא שלא יענה. ורונית, את תרשמי נקודות לכל מי שעונה נכון. על הקרח. על הקרח בסדר, אני יודעת לרשום על הקרח. ונראה בסוף מי זכה בחידון. אלה שקיבלו מדליות לא עונים. את כל הבגדים על הרצפה,
ולא ראיתם, וכשהרמתי נשארה למטה, דורון ראה. ורגע, אני רוצה להגיד, היה גם דורון והיה גם אייל, ואייל, מה זה התרגש מזה? הכי הרבה מכולם. אבל הוא לא סיפר, על דורון סיפר. אייל לא פה כדי לספר, אז אני מספרת את זה. הוא כל כך צחק מזה והתלהב, ודורון עזר לו. תשלימי. אינגבר. אז זה היה ביום, לא, זה היה ביום הזיכרון, לשואה ולגבורה. וזה היה, אין מה לעשות, כל המבוגרים יושבים בעקרת זיכרון בחדר אוכל, ואנחנו, אין לנו מה לעשות. אלון, ניר, אופרה, אני ואת, אותך אני לא זכרתי. אופה, זה סיפור אחר. כפל הזדמנויות עם העניין של הביצים. וזרקנו. ואז הגיעו אלינו והתחילו לחקור אותנו. עכשיו, כל פעם הגיעו למישהו אחר. אז כל אחד שהגיעו אליו, הוא אמר, טוב, אני כן, הייתי שם, אבל אני לא אגלה מהאחרים. וככה לאט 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 חשפו את כולנו, והסוף היה שגינו אותנו ביומון. וואו, גינו אותנו ביומון. אנחנו נקרא את זה. הג'ינג'י החשמלאי, אב חתולים. נכון, נכון. אבל כשהיה לו עודף, הוא עשה מה שהיה נהוג לעשות אז. הוא הטביע את השגר, השאיר אחד או שניים. ואנחנו בתור רודפי צדק, אני לא אגיד שמות חוץ ממני, כי אני לא יכול להישבע. באנו בלילה ושמנו לו פתק, היא הרוצח חתולים ושתשתרף בגיהנום, איזה רפרטואר שהיה לנו אז. זה לא היה תשרף בגיהנום. ובאנו יום אחרי לראות מה קורה, והוא פשוט חיכה לנו, הוא אמר, ידעתי שאתם, זה ילדים, לפי הגובה של הפתק, ידעתי. אבל אני התכוונתי לפשע אחר. שבנת אקונומיה. כותבת את הקונומיה. בכוונה שאלתי, לכניסה, ביי למורה, ביי למורה, שבבחינה נכשלה. טוב, אני שמעתי עכשיו הרבה. את המצאת את זה עכשיו. אבל יש גם את הסיפור שמוסיק תפס אותנו, גונבים גונבים משמישים במטה, אתם לא זוכרים? אמר ככה, לי, השם שלי הוא יוספי, אז באנגלית אני ג'וזף. ודודו זה, אז זה דיוויד, אז יפתח שאל, ואיך קוראים לי באנגלית? ג'ייפטוק. יוספי? זו פתיחה של יוספי, כן? טוב, יוספי... אבל האמת היא שזה נכון, כי הוא זה... הוא היה מורבך. היה לו המון גדולות, עד שיום אחד הוא אמר לי, אתה רוצה להיות שוטף? אמרתי לו, בסדר, אני שוטף. אני לא ידעתי טוב שחק גולות, אבל היה לו יחד איתו ביחד, היה לנו הרבה גולות. אני זוכר אותו שאני... גרם למנוחה לבטל את השיעור ולשלוח אותנו לעזור במיגון לפני מלחמת ששת הימים. אני אחרי שלושה שירים מתערבב לי הכל. למזלי דודו ישב על ידי, לחש לי איזה שניים שלושה דברים, קיבלתי בסוף ציון 4. 4 זה היה טוב? נמוך. 4 מ-10 או 4 מ-100? לא יודע. 10, יש 10 שירים. כל מה אני שואלת איך את פרושה לא מוזיקלית. אחר כך... רגע. בא המומחה, הסתכל על היד שלי, אמר לו, האצבע הקטנה שלו היא יותר מדי קטנה. ובקיצור, אני לא התאמתי לאף כלי. אף כלי? אז כל מי ש... אני לא הייתי היחיד, היו עוד איזה 3-4 כאלה, אנחנו קיבלנו... מנדולינה, אבא שלך. והתחלנו ללמוד, המורה למנדולינה של הלא מוכשרים קיבלו מנדולינות, והמורה למנדולינה היה בוריס, וכולנו קיבלנו מנדולינות, המנדולינות היו... תפרו להם תיקים מבד ושמו אותם בארון מיוחד בכיתה, במסדרון שם באיזשהו מקום. אחרי זה, אני חושב שבועיים, נשארתי לבד במנדולינות. והמשכתי אחר כך עוד איזה שנתיים שלוש. רגע, תודו, אתה... רגע, וזה הזוי, כי יוסף היה...